ג'וניור. יחידת החילוץ מוכנה לפעולה, ריידר אדוני. אוקיי, גורים, כל הציורים שהגיעו לפסטיבל אומנות חוץ מאחד נעלמו להם. כולם יהיו מאוכזבים כל כך. הם עבדו קשה מאוד עליהם. בגלל זה אנחנו נמצא את הציורים האלה ונחזיר אותם בחזרה למוזיאון. אז למשימה הזאת אני צריך את צ'ייס. תשתמש בכישורי הבילוי שלך ותחפש רמזים. צ'ייס מוכן לפעולה. וסקאי, אני צריך שתטוסי מעל האזור ותחפשי כל דבר שנראה חשוד. בוא נמריא לשמיים. מעולה, יחידת החילוץ קדימה נזוז. הציור הכי טוב של תרנגוליטה שציירתי. תמצאו אותו בבקשה, ואת שאר הציורים שנעלמו כמובן. אנחנו על זה, ראשת העיר טובה. מה אתה מריח, צ'ייס? סופגניות. ואני רואה פירורים. ראיתי את מר פוטר נותן סופגניה לליצן, שלקח את הציורים של כולם. אז בואו נלך למצוא את הליצן ההוא. קאסי, אולי את יכולה לעזור לנו? ראית כאן ליצן בסביבה? ליצן? ואת יודעת למה הציור הזה הוא היחיד שלא נעלם מכאן? אני לא יודעת למה כל היצירות האחרות בתוך הרכב. אופס! רכב? ריידר, תראה את סימני הצמיגים האלה. מי שלא נהג ברכב הזה מאוד מהר לצאת, ובטח לקח את כל הציורים. אבל הוא שכח את אלה. הליצן הרכיב אותם. סקאי, חפשי רכב שנוסע ומתרחק מהמוזיאון. קיבלתי! אני רואה רכב שנוסע מהר לעבר עמק הערפל. ואנחנו רואים אותך, סקאי. תוביל אותנו. ריידר, הנה הרכב. נסה לעצור אותו עם הוו שלך. רף, וו! פספסתי. אבל מצאנו את הציורים. רף, מגפון. האדם שנוהג ברכב. אתה צריך לעצור בבקשה. למען האמת, אני צריך לעזור, זור, זור. הציורים. אנחנו צריכים עזרה באיסוף כל הציורים. רבל, רוקי. רבל מגיע להגיע. ירוק אומר זוז. רציתי להיות אספן אומנות. זרוע. מי ידע שציורים גדלים על עצים? מצטער, זה לא טוב לדרוך על יצירות אומנות. הייתי צריך להיות ליצן קרח. ריידר, הרכב מאבד שליטה ונוסע ישר לכיוון הצוף. תישאר במושב, אנחנו נחלץ אותך. להישאר במושב? אבל אני אהיה פה! סקאי, אני צריך שתצילי את הליצן. ליצן אחד, כבר מגיע. ראש העיר המדינגר? מה יש להגיד? אני חובב אומנות. אז סיימנו כבר?
כמה ניקיתי. כמה לכלוך אתם שניכם עשיתם. ולא הצלחתם לשמור לי אפילו בראוני אחד? ריידר, תודה לך על שהצלת את הציורים ואת פסטיבל האומנות. לא דבר. בכל פעם שעובדת האומנות, ליחידת החילוץ קירי. אני מוכן להכריז על התוצאות של פסטיבל האומנות. והזוכים הם... פשוט כולם! אמרתי לך שהציור שלך יזכה במקום